היי, זו קרן מ-UXI. אנחנו בחלק השני של ההדרכה ניהול חנות באתר וויקס. היום אנחנו נוסיף מוצר חדש לחנות, נשייך אותו לקטגוריה ונראה בפועל איך הוא נראה בעמוד של החנות. בואו נתחיל. אז אני נכנסת למערכת ניהול החנות, בתפריט השמאלי נלחץ על Manager Store. אני נכנסת לפרודקט קטלוג. יש לי פה כמה אפשרויות להוסיף מוצר. אני יכולה לשכפל מוצר קיים או להוסיף מוצר חדש לגמרי. מאוד תלוי במורכבות החנות שלכם, באופי המוצרים. בחנות שאנחנו נדגים עליה יש הרבה מוצרים שחוזרים על עצמם. ולכן אני יכולה לקחת מוצר קיים ולשכפל אותו. לוחצת על 3 הנקודות, דופליקייט. מה יש לנו כאן? יש לנו כותרת ראשית, תיאור מוצר. יש לנו פה תמונות של המוצר. למטה בהמשך יש לנו הרבה אינפורמציה על המוצר שאנחנו נעבור עליה בהמשך. נתחיל מלמעלה. אז המוצר שאני רוצה לחצות זה עוד פלייסמנט, אבל מקולקציה אחרת. אז אני יוריד את התמונה. אני רוצה שזה יהיה פלייסמנטים משפחתיים, פרחוניים נקרא להם. אני בוחרת את המוצר, לוחצת על apply, ויש לי תמונה חדשה. בכותרת אנחנו נשנה את הכותרת, פלייסמנטים לשולחן אוכל, נקרא לזה הקולקציה הפרחונית. נלך אבל לסוף. מעולה. מצד ימין אנחנו נשייך את המוצר לקטגוריה רלוונטית, בעצם לקולקציה. אז המוצר שלנו לא יהיה בסייל, אז אני אוריד אותו מסייל. הוא שייך לאקססוריז, זה טוב לנו. הוא גם שייך לעל השולחן. יש לי אפשרות גם להוסיף קולקציה חדשה אם אני רוצה. אפשרות נוספת זה להוסיף עוד תמונה. לצורך ההדגמה אנחנו נוסיף סתם תמונה. תראו מה האפשרויות שיש לי כאן. אני יכולה בעצם לבחור איזה תמונה תוביל את המוצר בחנות. אני תופסת, גוררת, משנה. רוצה להחליף? מאוד פשוט. את זאת אנחנו נמחוק. דבר נוסף שחשוב בתמונה זה שיהיה לה תיאור נכון. אני לוחצת על 3 הנקודות. לוחצת על Edit Alt Text Image, ופה אנחנו נתאר את התמונה. Placement פרחוני עם שם משפחה. הנושא הזה של Alt Text חשוב לנו לנגישות. אנשים עם לקויי ראייה, כבדי ראייה, במעבר עכבר על התמונה יוכלו לשמוע את תיאור התמונה. מאוד מאוד חשוב. לסיום, done. בואו נתקדם. Product Info. כאן אנחנו נמלא את כל הפרטים שיש לנו על המוצר. אתם יכולים לראות שהשם המוצר כבר השתנה לנו. פה יש לי טעות בהקלדה, אני יכולה לתקן את זה. ריבון. הריבון יתאר לנו אם יש מבצע על המוצר, אנחנו נוכל לציין זאת כאן. במקרה הזה אין לנו, אנחנו מורידים. המחיר. מחיר מלא. אם יש לנו מבצע אנחנו נסמן on sale. אנחנו נוכל לתת מבצע באחוזים. תראו מה קורה אם אני שמה 50%. המחיר משתנה. אני יכולה לשנות מחיר בשח, לתת הנחה כמותית יותר. נניח אני נותן פה 20%, 20 שקלים הנחה. ישתנה לי ל-15 שקל. אחלה מבצע. בהמשך נתאר את המוצר בהרחבה. כאן אנחנו נוסיף את המספר הקטלוגי של המוצר, אם יש לנו משקל. במקרה הזה של המוצר הוא מופיע לנו בכמה מידות. בואו תראו. אתם רואים שיש לנו פה 2 מידות, ולכן
את המספר הקטלוגי, עוד מעט אנחנו נחזור לפה, את המספר הקטלוגי אנחנו נרשום כאן למטה. עוד מעט אנחנו נבין מה אומרים כל הפרמטרים, בואו רק נוסיף את המספר הקטלוגי, זה משהו שאתם קובעים ברישום שלכם של המוצרים, פה אנחנו נניח, נקרא לזה 2001, לשני 2002. איך הגענו למצב הזה, שיש לנו כמה מוצרים, כמה בעצם קודים על אותו מוצר? בואו נראה. המוצר הזה מגיע לנו בשתי מידות. את המידות, כדי שהם יופיעו לי באתר, בחנות, והלקוח יוכל לבחור, אני אוסיף רשימה, ליסט. אני יכולה שזה רשימה, או רשימה של צבע. פה בחרתי לעשות רשימה. אני מכניסה כאן את הפרמטרים של המידות, וכמה כל מידה עולה. שהמחיר בסיס שלנו למוצרים מתחיל מהמחיר הנמוך. אתם רואים שיש פה שתי מידות. בהמשך בחרתי להוסיף פה, זה היה בעצם במוצר הקודם, סינון לפי צבע. פה אני אוריד אותו, כי לא יהיה לי. ולכן אני גם יכולה כאן למחוק, אוקיי? delete. רגע לפני זה, מה שחשוב בסינונים, שנקפיד על אחידות בין כל המוצרים. שאם יש לו סינון צבע, תמיד המילה צבע תופיע. בהמשך אנחנו נראה איפה זה נמצא, ואיפה אנחנו רואים את זה, ואיך הלקוח יכול להיעזר בזה. סינון, אז אנחנו נמחוק, delete. סינון נוסף שיש לי פה, זה סינון של מוצר. מאחר והמוצר הזה נמצא לי בקטגוריה של על השולחן, ויש לי כמה מוצרים על השולחן, אז אני רוצה גם לתת ללקוח שלי אפשרות לסנן לפי סוג המוצר. ולכן פה יהיה לי סינון לפי מוצר, ואת שם המוצר. איך אנחנו מוסיפים סינון? אני לוחצת על Add Option, רושמת פה נניח חדש, בוחרת אם זה סינון לפי מילה או לפי צבע, ופה רושמת נניח חדש אחד, ו-Enter, והוא נוסף לי. כל מוצר יש את הסינונים שלו, חשוב ליצור סינונים, חשוב להקפיד על אחידות בכל האתר לסינונים. אנחנו נמחוק את זה, כי הוא היה רק לצורך ההדגמה, ונתקדם. בעצם ראינו שיש לנו שני סינונים באתר, לפי גדלים, שכל אחד מהם מקבל מחיר שונה. אוקיי, פה אתם יכולים לראות שהמחירים זהים. אבל בעצם המחיר של המוצר היקר יותר הוא 44 שקלים. ולכן אנחנו צריכים ליצור כדי ליצור את המחיר הזה, אנחנו נוסיף פה את ההפרש. תראו מה קורה שאני מוסיפה 9. המחיר קפץ ל-24. אני מזכירה לכם, יש לנו 20% הנחה מהמחיר המקורי. אנחנו נוסיף פה SKU, זה את המספר הקטלוגי של המוצר, זה יהיה 001, פה זה יהיה 002. אנחנו זקוקים למספר הזה לשם רישומים שלנו של ההזמנות, של ניהול החנות, שסיימנו, נלחץ על Save. ויש לנו מוצר חדש בחנות. המוצר הזה שייך לנו לקולקציית על השולחן. אני רוצה רגע שניכנס לראות איך נראית לנו הקולקציה של על השולחן. אז אנחנו נסגור. ניגש לעמוד על השולחן, אנחנו במקרה... ואנחנו נראה את המוצר החדש שלנו פה. יש לי אפשרות לשחק עם סדר הופעת התמונות כאן. איך אני עושה זאת? אני אכנס. אם אני יכולה גם להיכנס לחנות דרך לחיצה על מוצר החנות כלשהו, אני לוחצת פה על Manage Product. יש לי כמה אפשרויות להגיע לניהול חנות. אני נכנסת Product Catalog, Collection. אני אבחר את הקולקציה שאותה אני רוצה לערוך על השולחן. אני לוחצת עליה. ואני יכולה בגרירה ללחוץ ולהזיז מוצרים.
יכולה שזה יהיה פה. אני יכולה להחליט שאת זה אני דווקא רוצה כאן, ואת המוצר הזה אני רוצה פה. לסיום, נלחץ על סייב. נסגור את העורך, ונוכל לראות את השינוי. עכשיו אתם יכולים פה לראות את הסינונים שלנו, של החנות. הסינונים האלה רלוונטיים לכל מוצרי החנות. מידות של מפות, מידות מפות עגולות, צבעים. כל מוצר בעצם מסתנן לנו לפי הסינונים שנמצאים ומוגדרים לו. בואו נראה את זה רגע, נלחץ על פריוויו. אם אני רוצה עכשיו לראות רק פלייסמנטים, אני אלחץ על פלייסמנטים. ואלו הפלייסמנטים. אם אני רוצה לראות מוצרים, רק מוצרים זולים, עד 78 שקלים, זה מה שאני אקבל. זה הכל לבינתיים. נתראה בפרק הבא. ביי ביי. זה לבינתיים, נתראה בחלק השלישי של ההדרכה. תודה.